מה אם הייתי אומר לכם שאת המערכת הזאת בניתי בפחות מ3 שעות ואפילו הבאתי אותה למחירה ראשונה במהלך היום הזה? רגע לפני שבסרטון הזה אני עומד להראות לכם את כל התהליך שעברתי מאפס למוצר שאשכרה נמכר ועושה לי כסף. אני מזמין אתכם לרדת רגע למטה, להצטרף לקבוצת הוואטסאפ שלנו, לשרת הדיסקורד, לעקוב אחריי בעמוד האינסטגרם שלי. אני משתף שם את כל הדרך שלי בעולם הזה עם ים טיפים סופר פרקטיים ליזמי סאס. בואו נתחיל. אז המערכת שאני החלטתי שאני מפתח זה בעצם כלי AI שיעזור לאנשים לכתוב קורות חיים. אני בעצם רוצה לאפשר לאנשים לכתוב עליהם פרטים או להעלות קובץ עם קורות חיים שכבר יש להם כי הם בנו בעבר או שהם כתבו על עצמם, וה-AI שלי ייקח את הדבר הזה וייצור להם קורות חיים, משהו מקצועי ברמה הכי גבוהה שיש. אז הדבר הראשון שעשיתי זה בעצם לאפיין את המוצר שלי עם ChatGPT. הלכתי ל-GPT, אמרתי לו את הרעיון הכללי של המוצר, אמרתי לו שאני רוצה לפתח מוצר סאס חדש שייצור לאנשים בעזרת AI קורות חיים. המטרה בשלב הזה זה לאסוף את הפיצ'רים שאנחנו רוצים ב-MVP. הדגשתי לו שאני יוצא לפיתוח של מוצר מינימלי, אני רוצה את המינימום פיצ'רים, אבל שאני עדיין אצליח למכור את המוצר הזה. והחלטתי על 2 פיצ'רים בודדים. אחד זה היצירה של הקורות חיים כמובן, שם הם יכולים או להעלות קובץ או לכתוב את הפרטים עליהם, והדבר השני זה בעצם עריכה והורדה כ-PDF. אני מאפשר להם לערוך ממש את הדבר הזה בתוך אינפוטים מיועדים, ואני מאפשר להם להוריד את הדבר הזה כ-PDF מעוצב ברמה הכי גבוהה שיש. אחרי שיצרתי את האפיון הזה של העמודים, הלכתי לסרטט את העמודים באתר בשם Excalibur. באתר הזה בעצם אנחנו יכולים בסופר פשטות, ברמה הכי פשוטה וקלה שיש, לעשות סרטוט כללי של העמודים שאנחנו רוצים. שוב, גם פה העיצוב לא חשוב. המטרה זה ליצור איזשהו אפיון כללי לעמוד כדי להבין מה אנחנו רוצים שיופיע בכל עמוד. מה המבנה הכללי של הדברים, מה הפונקציונליות, מה התהליך שהמשתמש הולך לעבור. אז יצרתי את 3 העמודים המרכזיים של המערכת. העמוד הראשון היה הדשבורד של המערכת. הדשבורד זה העמוד הראשי שבו המשתמשים ייצרו את הקורות חיים שלהם. העמוד השני זה עמוד עריכת הקורות חיים. אחרי שהם מקבלים את הקורות חיים הם מועברים לעמוד ייעודי של עריכה, שם יכולים לערוך את כל הפרטים שה-AI יצר בקורות חיים שלהם. ובשלב השלישי, המסך האחרון שבעצם סרטטתי, זה מסך שיציג את כל הקורות חיים שהמשתמש יצר בעבר. אחרי שסרטטתי ואפיינתי את העמודים האלה, הגיע הזמן לעבור לשלב הבא. בשלב הבא אני בעצם לוקח את העמודים האלה, לוקח את הסרטוטים שבניתי, זורק ל-ChatGPT ומבקש ממנו, אוקיי, זה הרגע שלך לבנות לי אפיון הרבה יותר מפורט של המערכת. תבנה לי על פי הסרטוט אפיון של כל עמוד, מה מופיע בו, אפילו קצת עיצוב כבר, כדי שיהיה לי מוכן לפיתוח המערכת שלי. זה האפיון הכי חשוב שיש. אל תיקחו את הדיפולט ש-GPT זורק לכם, תעברו על הכל, ובדרך כלל יוסיף לכם כל מיני פיצ'רים שלא ביקשתם, זה סופר חשוב. בשלב הזה הייתה לי התלבטות איפה אני עומד לפתח את המוצר. התלבטתי בין בבל לבין לאביבל. בבל זו בעצם מערכת no-code לפיתוח תוכנות, והיא עובדת במודל של drag and drop, זאת אומרת, אני ממש יוצר בעצמי את כל התהליכים, את כל ה-workflow, את כל החיבורים לדאטה, את כל האינטגרציות החיצוניות, את העיצוב, הכל אני גורר ויוצר מ-0 ל-100. בצד השני הייתה לי את לאביבל. גם היא מערכת שמאפשרת יצירת אפליקציות ומערכות ללא קוד, אבל היא עובדת על פרופטים, טקסט טו אפ. אני בעצם רושם מה אני רוצה לקבל והיא יוצרת את הקוד. לכל אחד יש את החסרונות והיתרונות שלה, והתלבטתי הרבה זמן מה לעשות. עכשיו ההחלטה שלי הייתה כזו. אם זה היה מוצר שהייתי רוצה לרוץ איתו על טווח הארוך והייתי רוצה את השליטה בו ולהגדיל אותו לסקיילים משמעותיים, הרבה יוזרים ושליטה הרבה יותר קטנה בכל פרט קטן, הייתי הולך לבבל. אבל בגלל שזה מוצר שאני רגע רוצה להרים במינימום זמן כדי להביא מחירה ראשונה ואחר כך אני אעיף אותו, אין לזה חשיבות, ולכן החלטתי לעשות הפיתוח בלאביבל. עברתי עמוד אחרי עמוד וצירפתי ללאביבל את הפרומפט שקיבלתי מ-GPT בנוסף לסרטוט שאני יצרתי באקסקליבור. גם בשלב הזה המטרה שלי זה עדיין לא לשים דגש על העיצוב של המוצר. אני בסך הכל רוצה ליצור את הפונקציונליות של כל עמוד כדי שיהיה לי משהו בנוי שאני אבין מה התהליך שהמשתמשים עומדים לעבור. אחרי שיצרתי את כל העמודים והפונקציונליות של המערכת בגדול מוכנה, התחלתי בחיבור של OpenAI. OpenAI API זה בעצם ה-AI שעומד לעשות את כל התהליך של יצירת הקורות חיים. יצרתי API key בממשק של OpenAI וחיברתי אותו לתוך המערכת שבניתי בלאביבל. אחרי שהחיבור של OpenAI היה מושלם והפלואו של ה-AI עבד, משתמשים אשכרה יכלו לקבל קורות חיים מהשימוש במערכת, הגיע הזמן לבנות דף נחיתה ולשדרג את כל העיצוב של המערכת של המוצר. היתרון שלי בעבודה עם לאביבל זה שאני יכול ליצור איתו עכשיו דף נחיתה כשהוא כבר מכיר את כל המערכת, את כל הפיצ'רים שלה, את כל הפונקציונליות, את כל התהליך שמשתמש עובר, ולכן הוא יכול כבר ליצור לי את הדף נחיתה עם הקופי, עם תיאור המוצר, הכל, כי הוא מכיר כבר את המוצר. אני לא צריך לספק לו את כל הפרטים על המערכת. אז בפרומפט אחד יצרתי דף נחיתה שנראה באמת סופר מקצועי, וגם שדרגתי את כל העיצוב של המערכת הפנימית. וזהו, המערכת אשכרה מוכנה. חבר'ה, המערכת יכולה ליצור מאפס לבן אדם
קורות חיים. זה עובד, יש לנו מסכים של הרשמה, בן אדם יכול להירשם, למלא פרטים או להעלות קובץ, לקבל חזרה קורות חיים, לערוך את הקורות חיים לפי הפרטים שהוא רוצה, לשנות דברים שיצאו אולי לא מדויקים ולהוריד את זה כ-PDF. זהו, יש לו קורות חיים ויצרתי את זה בפחות משעה וחצי. אבל בואו, תכלס, מה כל הדבר הזה שווה? מה כל היכולות הטכניות האלו שוות? בלי להצליח להכניס אחר כך משתמשים, בלי להרוויח כסף על המוצרים האלה שאנחנו בונים. הרי בסוף רעיונות, לא משנה כמה הם טובים, לא שווים כלום אם אנחנו לא מפתחים את המוצר. אבל באותה מידה גם פיתוח של מוצר לא שווה לנו כלום אם אנחנו לא יודעים להגיע לקהל היעד ואשכרה למכור את המוצר הזה. אז קודם כל החלטתי על תמחור. החלטתי לעשות משהו סופר בסיסי ונחמד של $9 בחודש. בגלל שהמוצר הזה פותח נטו בשביל הסרטון, אני לא עומד להשתמש בו אחר כך, החלטתי שבשלב הזה אני לא עומד לחבר סליקה, אני פשוט אשתמש במסוף שכבר קיים, ויפתח דף תשלום חדש עם מוצר חדש, שזה בעצם המנוי למערכת שבניתי עכשיו $9 לחודש. ועכשיו הגיע החלק המעניין. המטרה שלי הייתה להביא לפחות לקוח אחד שישלם על המוצר הזה, שיקנה מנוי, לראות שהמוצר הזה שאנחנו מפתחים זה לא סתם פיתוח בשעה וחצי. אפשר לעשות מהדברים האלה אשכרה כסף. עכשיו, קהל היעד שלי זה בגדול כל בן אדם שמחפש עבודה חדשה. לכן החלטתי שהמקום הכי טוב לפגוש את הקהל יעד שלי יהיה בלינקדין. נכנסתי לחשבון שלי בלינקדין והתחלתי להפיץ הודעות קרות. אני אקריא לכם גם ממש עכשיו מה כתבתי לאחת מהפניות הקרות שלי. Good morning, Gina. How are you? I saw that you are looking for a job for a UX UI designer. בגדול, חבר'ה, זה סופר חשוב. אפשר לקחת פה גם הרבה דברים לגבי פניות קרות. אל תעשו copy-paste ותעשו פדיחות, ותתאימו את זה גם למה שהוא מחפש, למה הוא עושה, למה המוצר מתאים לו. אני באתי אליה אחרי שאני יודע מה השם שלה ואיזה עבודה היא מחפשת. למה היא צריכה את המוצר הזה? אני יודע שאת מחפשת עבודה כמעצבת UX UI. כתבתי לה את זה. מיד אחר כך הצגתי את עצמי, אמרתי לה שאני אביה ואני הבעלים של Resumify AI, שזה כלי AI שיעזור לה ליצור קורות חיים בצורה הכי מקצועית ומותאמת אישית לה. מיד אחר כך נתתי לה בעצם את ההצעה שלי. אמרתי לה שאני רוצה להזמין אותה לחודש ניסיון במערכת שלנו $9 במקום $39 במנוי רגיל. כתבתי לה כמובן שאם יש לה שאלות אני פה בשבילה, ושאלתי אותה איך זה נשמע בשבילה. תוך משהו כמו חצי שעה היא הגיבה לי, Hi Avia, nice to meet you. Actually I already have a resume files that I wrote myself, but I'm not happy with it. היא כתבה לי בעצם שכבר יש לה קורות חיים שהיא כתבה בעצמה בעבר, אבל האמת שהיא לא שמחה על התוצאה וזה לא מספק אותה כמו שהיא רוצה. פה הבנתי שהאפיון פיצ'רים שעשיתי היה טוב. כתבתי לה, מעולה. בכלי שלנו יש פיצ'ר שמאפשר לך להעלות את הקובץ של הקורות חיים שכבר יש לך, והכלי ינתח אותו, ישפר אותו ויוציא לך קובץ מפורט ומקצועי הרבה יותר. היא ספציפית אמנם לא רכשה בסוף, אבל אחרי שיחות עם 15 אנשים הגעתי לבחורה בשם מרינה, שעפה על הכלי שלי וביקשה לנסות אותו. הצעתי לה גם את הניסיון $9, וחבר'ה, קיבלתי סליקה ראשונה. אני לא יודע אם יראו את זה במצלמה, אבל אני כן רוצה להראות לכם שזה באמת קרה. אז יש לי פה את המייל מקארדקום, שבעצם מראה לי סליקה של $9 ממלינה רלי, ובעצם מנוי חודשי מתחדש, חבר'ה. $9, עשיתי את זה ב-15 פניות, תעשו את המכפילים ואפשר להגיע ככה בכיף ל1,000-2,000 שקל בחודש ממוצר שבניתי בשעה וחצי. חבר'ה, אני עובר פה שוב על התהליך. יצרתי מוצר מאפס בשעה וחצי שהגיע למחירה ראשונה, ואם אני אמשיך הוא גם יגיע להרבה מחירות קדימה. אפיינו בהתחלה את הפיצ'רים הכלליים שאנחנו רוצים ל-MVP שלנו, למוצר המינימלי שלנו בעזרת GPT. לקחנו את הפיצ'רים ובעצם אפיינו עמודים למערכת שלנו, גם בעזרת ChatGPT. איזה עמודים צריכים להיות במערכת ומה יהיה בכל עמוד. אחרי האפיון של העמודים הלכנו לאתר בשם Excalibur, ששם אפיינתי וסרטטתי את כל המסכים כדי רגע לראות איך התהליך שהמשתמש יעבור עומד להיראות, וכדי להשתמש בזה אחר כך גם בפיתוח המוצר, כדי שלובאבל ו-ChatGPT יבין מה אני רוצה מהם ועל איזה עמוד אני מדבר. מיד אחרי שסרטטתי את העמודים שלחתי אותם ל-ChatGPT כדי שיבנה לי כבר פרומפטים שאני אוכל לשלוח ללובאבל לפיתוח המוצר שלי. אחרי שקיבלתי את הפרומפטים עברתי עמוד, שלחתי את הסרטוט עם הפרומפט ללובאבל והתחלתי לבנות את הפונקציונליות של המערכת. אחרי שכל המערכת וכל התהליך היה מוכן, חיברתי את OpenAI למערכת, וזה בעצם היה החיבור של AI שהוא הבסיס לכל המוצר הזה. אחר כך בפרומפט אחד בניתי דף נחיתה ושדרגתי את כל העיצוב של המערכת, בניתי דף תשלום, תמחרתי את המערכת ומצאתי וסלקתי לקוחה ראשונה שמשלמת לי $9 במנוי חודשי על הכלי הזה. עכשיו אני יודע, בסרטון הזה כל התהליך הזה נראה סופר פשוט. אז נכון,
כל אחד יכול לעשות אותו, אבל תמצאתי פה תהליך שלם שהוא הרבה מעבר. תמצאתי פה ולא הכנסתי פה את התהליך של מציאת הרעיון, שהוא מורכב, הוא לא תמיד קל לכולם. דילגתי על התהליך של הוולידציה. איך לדעת שהרעיון שלנו טוב, ואיך לדעת שהמוצר שלנו שווה כסף לפני שאנחנו יוצאים לפיתוח של המוצר. דילגתי על שיווק שיהיה לכם במערכת, דילגתי על כל כך הרבה דברים שבלעדיהם המוצר שלכם פשוט לא יצליח. חבר'ה, זה היה הסרטון, אני מזמין אתכם שוב לעקוב אחריי באינסטגרם, להצטרף לקהילת וואטסאפ שלנו, להצטרף לשרת הדיסקורד. ניפגש בסרטון הבא, יאללה ביי.